משלימה חדשה לפעולות 9200. אוקיי, דני? דבר ראשון, צריך להשאיר פה באופן קבוע פרופיל כדי שהסכין לא תתנגש עם המטריצה. אז עכשיו נוציא את הפרופיל, נכניס את הפרופיל החדש. כאן עושים בפעולה הזאת שלושה חורים לידית. אוקיי? בסדר גמור. מחזירים את השבלונה, את חתיכת הפרופיל, וממשיכים את הפעולות. הפעולה הבאה, פינוי למנגנון תנועה. אנחנו פה קיבלנו את השלושה חורים בפעולה הקודמת, ועכשיו אנחנו נשים את המעצור בחור האמצעי. אוקיי? זו הפעולה. פעולה נוספת, פינוי לידי דמת. והפינוי, והרחבה בחלק העליון של המכבש. זה הפינוי שהתקבל. ניתן להוסיף עוד פעולות נוספות, כאן יש פעולה של 5500, אבל היחידה עצמה היא ל-9200. אפשר לשים פעולות שונות במקום הפנוי הזה.